מרגישה כמו מחוברות. אוקיי. If I was young, I'd flee this town. I buried my dreams underground. As did I, we drink to die, we drink to now. למעייני. מזל טוב. למעייני המתוקה. פיצי, מזל טוב מתוקה. Happy birthday to you. היי סקוש, מזל טוב, עד 120. דון! רציתי לאחל לך המון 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 מזל טוב. תאריך מיוחד, יום הולדת מיוחד. מה, 11/11/11? שלום סיס. מזל טוב סיס, אנחנו אוהבים אותך. טוב. וגם ליה אוהבת אותך. קוקו! שלום! אולי לא כל כך. מזל טוב, איזה כיף. 11/11/11. תחגגי. תעשי חיים, מזל טוב, כפרה עלייך. לא. גם ככה באור. תגיד מזל טוב לאחותך. מזל טוב אחותי. לא ככה באור ששומעים. לא שומעים. חשפתי. נו תגיד משהו, תגיד. טוב. תגיד. זאת, אם ככה, ככה אתה יכול להצטלם, אז ככה אתה יכול להצטלם, נו. טוב. מזל טוב. אני יכולה לדבר אותו. חיים. אני מתגעגעת אלייך, חולה עלייך. אוהבים אותך, חולות עלייך, תחזרי אלינו, מזל טוב. מעיין, אני חולה עלייך. אני מאחלת לך הרבה מזל טוב, בריאות, אושר. שתהיה לך אחלה יום הולדת, אוהבת אותך, נשיקות. מזל טוב מה? תדעי שאנחנו אוהבים אותך ומתגעגעים אלייך. אני מאחל לך שתהני לטיול ותעשי הרבה כיף. לייזי, תגיד לה גם מזל טוב. תגיד לסקי מזל טוב, לא לנשוך, תגיד לה מזל טוב. מזל טוב סיס, מתגעגעים אלייך פה. רק שתדעי שאני אוהבת אותך, מתגעגעת אלייך, את חסרה בטירוף. מאחלת לך להמשיך ליהנות, אוהבת אותך, מתגעגעת. מזל טוב יפה. המון המון מזל טוב, אני מתגעגעת אלייך, המון, שיהיה לך טיול מדהים, תמשיכי ליהנות, מי יודע, אולי נפגש פה שוב. זהו, אוהבת אותך, המון מזל טוב. דון, תעשי חיים, תהני, אני אוהבת אותך המון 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 המון, ושיהיה לך יום הולדת מדהים, ואנחנו מחכים לך, אוהבת. אני רוצה לאחל לך המון מזל טוב, ואני אוהב אותך מאוד. תיקי רמוצ'ה רגע,
Te extraño mucho. הופה, כל הכבוד. שיהיה לך המון מזל טוב ואוהבים אותך. מתים עלייך, פיץ, מתגעגעים עלייך, תחזרי כבר. מחכים לראות אותך. מאוד. ויום הולדת שמח. יום הולדת שמח לחיים, מזל טוב. רוצים מזל טוב, אוהבים אותך, ותעשי חיים, תעשו חיים עד וערב. נשמע יותר טוב. וזהו, ואני מאוד מקווה שעד שתחזרי יכולה להתעורר. אחותי המדהימה, מזל טוב, אוהבת אותך, מזל טוב, מזל טוב, מזל טוב.